קוראים לי שמוליק עובדיה, אני בעל חברה שנקראת קומפיוגרפיק בע"מ. את החברה הזאת פתחתי בשנת 97. העסק הוא מכונות CNC, שלמעשה הם נקראות פנטוגרף ממוחשב. אני בונה גרפיקה במחשב, אני נותן פקודות של כרסום, והמכונה יודעת לכרסם לפי פקודות כאלה. אנחנו עובדים בחומרים שונים, בפרספקס, בעץ, בפליז, באלומיניום, בכסף, בזהב. כל החומרים למעשה החומרים הרכים. איך שהשתחררתי מהצבא, התחלתי לעבוד בסגנון העבודה שאני עובד בו היום. עבדתי שכיר בחברה שהם היו מייצרים עבודות בפרספקס, והייתה מחלקה שהייתה נקראת מחלקת הפנטוגרף. בזמנו לא היו מכונות ממוחשבות, היה פנטוגרף ידני. עבדתי במשך 8 שנים על מכונה כזאת, ייצרתי מוצרים בידיים כמודלים, ובעזרת המכונה כרסמתי כרסום ידני. תמיד היה לי חלום לשחרר את הידיים ולעבוד, להביא מכונה שהיא תהיה מכונה שתייצר לבד את המוצר. סוג העבודות שאני עובד, אני עושה חיתוכים צורתיים בחומרים שהצגנו קודם, עושים שילוט, שילוט שהולך לישיבות למשל, שילוט שהולך למוסדות, להנצחה, שילוט למכון ויצמן, ליד ושם, ליד תל אביב. אנחנו עובדים עם מעצבים, אדריכלים שהם השורה הראשונה פה בארץ, נגרים, מתוחים על עץ, כרסומים תלת-ממדיים ודו-ממדיים, וכל מיני דברי אומנות למיניהם. אצלי העסק זה לא חנות, זה לא שבא לקוח ומצביע על המדף, על מוצר שקיים, הוא אומר לי, תשמע, את זה אני רוצה, אני אומר לו, כך, יצרתי לך מראש, שלמתי לך הלאה. אין לי עבודה שגרתית אצלי בעבודה. כל לקוח בא עם רעיון אחר, עם מוצר אחר, עם בקשה אחרת, עם חומר אחר. זה מאוד אתגרי. כל שגרון של לקוח, אני בא ומיישם לו. עם הטאץ' שלי, עם הרעיונות שלי, עם הפתרונות שלי. יש קסם מאוד גדול וסיפוק מאוד גדול, שאתה לוקח פלטה שהיא חומר גלם, שהוא פלטה פשוטה ושאין בה כלום, משהו מאוד ראשוני, מאוד בסיסי, ואני יודע עם הכלים שיש לי לייצר מוצרים שהם למעשה החלומות של האדריכלים והמעצבים. אני מאוד אוהב את העבודה שלי. את העבודה שלי אני עושה באהבה גדולה. אין דבר כזה שאני ייצר מוצר שאני לא אתן מעצמי. יש הרבה לקוחות שמגיעים אליי רוצים לייצר מוצר, יש להם עלות כזו וכזו. הרבה פעמים ייצרתי להם מוצרים בעלות שהם רוצים, אבל את הנתינה ואת העבודה אתה תמיד נתתי ברמה הכי גבוהה. לא יודע לייצר מוצר שהוא חצי רמה או ברמה נמוכה. אצלי עבודה זה באהבה, זה בנתינה, במקצועיות. אני לא עושה מוצר לעולם שהוא לא ימצא חן בעיניי. אני לא עושה מוצר שהוא לא מושלם. לא מושלם אני זורק, אני עושה חדש. אין דבר כזה שהוא נוציא מוצר כי לא הספיק לי התקציב. קודם כל שהמוצר יהיה מושלם, אחר כך נדבר על העניין של הכסף. לשמחתי הרבה, זכיתי לעבוד במשהו שאני מאוד אוהב, משהו שאני מאוד טוב בו, העשייה, עבודת כפיים. כדי לייצר מוצר, אתה חייב לבוא באהבה, חייב לבוא ברגש. חייב להיות לך סוג של אופי אומנותי, אופי יצרני, עם האוף של לראות דברים מראש. בכל מוצר שיוצא מהידיים שלי, שיוצא מהמכונה שלי, יש חותם, חותם שהוא שלי. לקוחות שמכירים אותי, הסתובבו ברחוב ויראו מוצרים שלי, יגידו זה של שמוליק. כי אני יודע לייצר מוצרים שהם נראים טוב, שהם מוצרים ברמה גבוהה, שיודעים להישאר לאורך שנים. וזה רק אם אתה אוהב את העבודה. אם אתה תעבוד בצורה טכנית, תבוא ותלך לפי הספרים, לא תקבל את אותו מוצר. חד משמעי. חד משמעי לי, לא ספק.